במעמד הזה. יהי זכרו ברוך, ויוצאים לדרך, היינבינדר, שהיה פצוע שבוע, בסופו של דבר הוא בא הרכב, כדור הזה של פלח יוצא החוצה, 15,000 צופים בטדי, ביתר בן שושן, מי שכבש את שער הניצחון מול מכבי תל אביב, מי באמצע לכדור הזה של ריקן, סטיבן כהן שם, איזה מהלך! 1-0 ביתר ירושלים, שער גדול, ענק, איזה מעלה, איזה מעלה, שלוש נגיעות, קובי מויאל, כדור ארוך לאגף השמאלי לאבי ריקן, בלי לעצור, תוך כדי תנועה, כדור מדוד, איזה גלישה של כהן. 1-0 לביתר ירושלים, אבי ריקן עם כדור ארוך אבל נפלא הזה, תראו את הכניסה הזאת, איזה גולאסו! ריקן. ביתר קרובים אחד לשני. מויאל הולך לשער! חוצה לא רחוק! איזו ביתה! כדור של ריקן. ברוכיאן על הקו השמאלי. מויאל. אבירה ברוכיאן. ביתר בתנועה טובה. ריקן. באמצע חדד, והבן שושן נמצא שם, בן שושן! עדיפה פעם אחת, סטיבן כהן יגיע לזה! חדד באמצע, הכדור יוצא לקרן. מהתקפות יפות כן, מאוד כן. של ביתר. כדור עומק הזה נשלח לעברו של המאשה. בואו נראה את המאשה לבד וגם הוא חייב לעשות את זה לבד. המאשה! איזה גול! איזה גול גדול, ענק, אדיר של המאשה! כדי להשחיל אותו לרשת, הוא ים המאשה. מלך שערי הליגה עם ה-11 העונה, איזו התקפה של מכבי חיפה, גולסה עם כדור העומק, תראו את המאשה, מרים את הראש, אין איתו אף אחד, גובר שם על טסה, מכניע את סיידוף, ואיזה משחק יש לנו כאן בטדי, דני. ברוכיאן, אחרי דסה, רבת חמולו, סטיבן כהן עושה תנועה פנימה, עכשיו מתרחק. ברוכיאן בתוך הרחבה, הכדור מגיע לבן שושן, בן שושן עובר, בועט, החוצה, כמה זה היה קרוב, סידר לעצמו את המצב. הנה עולה הכדור גולסה, שם את בלישבילי והכדור הזה ברשת, 2-1 למכבי חיפה. ולישבילי! בואו נראה את זה! קטן מעלה את הכדור, ולישבילי נמצא שם עם הראש לרשת של סיידוף, 2-1 לירוקים, דני. נגיחה גדולה של ולישבילי, שמירה לקויה של שחקני ביתר, פילבסקי צריך לקחת את ולישבילי, הנוגח הטוב ביותר של ביתר, פילבסקי צריך לקחת הנוגח הטוב ביותר של מכבי חיפה. זה כן, בינתיים תוואטחה. ולישבילי תופס מקום באמצע, כדור הולכת ולישבילי, עושה סיבוב, ולישבילי! ולישבילי! וואו! 3-1 מכבי חיפה! אלישע לב עם חיוך, מרוח לו על כל הפנים! ולדימיר ולישבילי! חוגג עכשיו עם כל השחקנים של מכבי חיפה! זה שחקן שאמור לעזוב! זה שחקן שכבר הראו לו את הדרך החוצה, הוא כובש כאן פעמיים, הוא מעלה את מכבי חיפה ל3-1 כאן בטדי. כדור מצוין של טוואטחה, תראה איזה סיבוב של ולישבילי. בוסטר מסובב שם את פורטיז'ו ולרשת טוואטחה, ולישבילי אופ קטנה בסיבוב חלוץ. עזריאל רץ באמצע יחד איתו. האם חיפה בדרך לעשות את הרביעי ככה לסיום? ימפולסקי מנסה להיכנס לזה, עזריאל נמצא שם, עזריאל יורד לדשא, יש שריקה, פנדל לזכות מכבי חיפה, עוד דקה וחצי לסיום. וכרטיס צהוב. וכל אחד מבקש מאלישע לב ולבעוט את הכדור הזה, מה אין בו את קבוע? אז קטלוני. יותר מדי, טווח הרצה, הוא כבר בדקה ה-90, הוא היה ממש שם. מול סיידוף, המשה יפה, ו4-1 למכבי חיפה. צמד, צמד. צמד, צמד. מכבי חיפה חוזרת לעניינים עם ניצחון מרשים בטדי. נכון. 4-1 למכבי חיפה. ביתר ירושלים רצתה לחגוג בטדי המחודש, אבל החגיגה כל כולה צבועה בצבע הירוק. מר לוי מציץ כבר בשעון, יכול לסיים את המשחק. זה נגמר, מכבי חיפה עם חגיגה גדולה בטדי, 4-1.
נוימן, אמרנו הכל, הפאנל מוכן למטה, תודה רבה לך, בשבוע הבא תהיה חד, דרבי, תל אביבי, יום ראשון, 8:30, בלומפילד. יוצא לקיסריה.